שחם, למי שלא מכיר אותי, אני מבית הספר להנדסת חשמל, מחלקה לאלקטרוניקה פיזיקלית, אני גם סגן הדקן לקשרי תעשייה, ככה ששילובים זה דבר שגם כן אני איכשהו קשור אליו, למרות שאני לא בוגר האוניברסיטה, אבל אני חבר סגל פה כבר 12 שנה. היום אנחנו נדבר על פולימר אלקטרוניקס, ורונן שהוא רונן אלמוג, שהוא היוזם של כל הפגישה היום, הוא כנראה תקוע בפקקים מקריית גת לפה, אז אנחנו החלטנו שנתחיל 7:05, אנחנו כבר נתחיל וכולי. רונן עשה אצלי פוסט דוקטורט, הוא בוגר טכניון, עשה אצלי פוסט דוקטורט בחיישנים, וכמה שקפים אפילו אתם תראו את העבודה שלו. אני מתעסק בטכנולוגיות, במיקרו וננו טכנולוגיות עבור סנסורים, והמצגת שהכנתי היום היא כללית יותר. גם אני אביא קצת דברים ממה שאני עושה, אבל אני רוצה לתת ריוויו על התחום הזה של פולימר ואין פרינטד אלקטרוניקס. המרצה השני, ניר, שהוא בר סמכה יותר גדול ממני בתחום הזה, גם יהיה בתחום הזה, והחלוקת הזמן היא כ-45 דקות, ואחרי זה ניר עד הבוקר, של יום שישי. הנה רונן הגיע. היי רונן, אם אתה רוצה להגיד איזה דברי פתיחה אתה מוזמן, אם לא כבר אנחנו התחלנו. טוב, אז ערב טוב לכולם. מצטער על האיחור, אני פשוט עובד בחברת מייקרון בקריית גת. עד עכשיו עבדתי בחדר ענקי, הייתי צריך לצאת בשנייה האחרונה. אז קודם כל, אני מנהל הפורום של שילובים, פורום חדש טכנולוגיות עתידיות. היום הזמננו את פרופסור ניר טסלר לדבר על טכנולוגיות אלקטרוניקה על פלסטיק. יוסי שחם יסיים, כן, דברי סיום. אני מתחיל, סיכמנו שאני מתחיל וניר מסיים. כן, כי ניר, המצגת של ניר יותר משמעותית, אז אני נותן רקע. אני על הקת חימום. זה בעצם היום המצגת השנייה, בעוד חודשיים, נעשה עוד מפגש נוסף, עדיין הנושא לא סגור, אני אדגן אתכם להמשך. אז אוקיי, ערב נעים, ערב מעדל. אוקיי, אז בוא נצלול לתוך ההרצאה. השקף הזה קצת קשה לראות אותו מרחוק, אבל זה לא נורא. אתם רק צריכים, מה שחשוב למעשה, זה שקף שמתאר את הצפי לטכנולוגיות מ-2012, 2017, ומה קורה אחרי 2018, שבמאמר מוסגר זה נורא נחמד לכתוב כאלה דברים. בוא ניפגש בעוד 8 שנים ונראה אם אני צדקתי. אבל הנושאים העיקריים זה אורגניק, פוטו-וולטאיק, פלקסיבל דיספליי, אולדים, RFID, פרינטד ממורי, אורגניק סנסורים, בטריות גמישות, סמארט אובג'קטס, אובייקטים שיש להם איזשהו שכל, קצת תכונות שאפשר להגדיר אותם כמידע, ובגדים חכמים שזה גם כן בקטלוג הזה. אז מה שאני אעשה עכשיו זה מעין סקירה קלה של הדברים הללו, ב-20-25 דקות הראשונות, ואחרי זה נדבר על פולימר ממס, שזה תחום המחקר שאנחנו עושים, וקצת תכירו מה קורה באוניברסיטת תל אביב. אז תראו, אורגניק פוטו-וולטאיק, חברת קונארקה, שהיום נקנתה על ידי חברת טוטל, מייצרת חתיכות יריעות פלסטיק, שעליהם יש תאים סולאריים, ואפילו יש מוצר שמשלבים אותו בתיק עם מטען, או סטריפ, חברת שריינר עושה איזשהו סטריפ של פולימר שמאיר. כולם מכירים את האי-רידרס, את חברת פלסטיק לוג'יק, שמייצרת כיום יריעות פלסטיק שאמורות שיש עליהן אפשרות, את הטעות, כי הדבר הזה בכיס שלי, אז אני צריך למצוא לזה פתרון, אבל פשוט התחמם פה. והנושא של RFID, חברת פולי-איי-סי, זה טעות, זה פולי-איי-סי, לא פולי-סי, מייצרת תגים לבקבוקי יין, כנראה מעל מחיר מסוים של בקבוק, כבר כדאי לשים עליו תג.
בשביל לדעת, תראו לעצמך שיש לך מרתף ינות, ואתה יכול למצוא את הבקבוק, ולא צריך להתלבט מה נשתה היום, יש לך במחשב את כל הידע. אז בואו נתחיל לדבר על מה אנחנו צופים בשנים הקרובות, למשל, ונעבור על, אני לא אתן צפי לכל הדברים, זו הרצאה קצרה, אני רק אתן על דברים שאני חשבתי שהם דברים חשובים. אז תראו, האורגניק פוטו-וולטאיק שאנחנו כבר, דרך אגב, התחזיות שלי לקחתי מארגון שנקרא OEA, זה Organic Electronic Association, מפיצים דוחות כל שנה, זה לקחתי מהדוח האחרון של 2011. אז מ-2009 עד 2005 אנחנו מצפים שיהיו אלמנטים כבישים, בהתחלה, אם אתם רואים, אחת הבעיות של אורגניק פוטו-וולטאיק זה הבעיה העיקרית של פלסטיק. חומרים פולימרים הם, אני לא אגיד לא יציבים באופן טבעי, אבל אם אתה לא עושה משהו מיוחד, אם אתה לא משפר, אז יש להם נטייה ליציבות. להבדיל מסיליקון, סיליקון, עשית גביש סיליקון היום, הוא יכול להחזיק לנצח, הוא תמיד יהיה גביש סיליקון. אלמנטים שעושים על פולימרים, למשל, הדור הראשון מצפים שזה יחזיק שנה, שנתיים, דור שני, 3-5 שנים, ומצפים שתוך 5 שנים יפתחו פולימרים שיחזיקו מעמד 10 שנים, לפחות 10 שנים. ודוגמה, תראו את הדבר היפה בייצור של תאים פוטו-וולטאיים על פלסטיק. אתה מייצר את זה real to real, בעיקרון תוף אחד פלסטיק של המקור, תוף שני התוצר, ואתה מדפיס את זה on the fly. ברור לכולם שהשיטה הזאת של הייצור, יש לה משמעויות מרחיקות לכת מבחינת עלות. חומרים פולימריים הם יחסית זולים, לא תמיד ממש, אבל פוטנציאלית זולים בייצור במסה. ובגלל שהייצור הוא real to real, אין את ה... כמו שכיום בתעשיית הסיליקון, תעשיית המוליכים למחצה, שאתה לוקח פרוסה, מכניס לתנור גדול, כל פריט ציוד עולה 3 מיליון דולר, פאב עולה 3 מיליארד דולר, אתה באופן עקרוני יכול לייצר בכמויות קטנות יותר, או גדולות יותר, לפי כמות המכונות שאתה קונה, אתה יכול לעשות טיונינג של כל מערך הייצור, ויש לזה משמעות מאוד מרחיקות לכת לגבי כל הנדסת התעשייה, הנדסת הייצור של מערכות ייצור של רכיבים. מסכים גמישים אתם מכירים, אבל מסכים גמישים אמיתיים זה מסכים שאתה יכול ממש לכופף אותם, לא רק שעשויים מפלסטיק, אלא ממש גמישים. למשל חברה בשם פלסטיק לוג'יק מייצרת e-readers עם אורגניק thin film transistors, ו מוצר נוסף שכבר מתחיל לחדור היום לשוק זה הנושא של ה-price labels. היום יש את הרגולציה שדורשת למשל לשים מחירים על המדפים. כיום עובר בבוקר מישהו וכותב את כל הדברים הללו. בעיקרון אפשר לשים שם טאג שיש עליו משדר מקלט עם ויירלס לוקלי, עם איזה בטריה שמחזיקה לפחות שנה או שנתיים או שלוש, ועם צג, וזה מתעדכן עם המחירים, ולא צריך לשלוח את הקופאית לעשות את המחירים. זה חוסך כסף, אבל זה הדבר היותר משמעותי, זה משפר את כל ניהול ניהול המדפים בסופרמרקטים. בעיקרון אפשר בעתיד, שמדברים גם על אריזות מזון חכמות, שעל עטיפת המזון בעצמה איזשהו תג חכם, אז התג הזה יכול לדבר עם האריזה, ולמשל להודיע לבעל הבית שיושב שם איזה פריט מזון שפג תוקפו לפני חודש והגיע הזמן להיפטר ממנו, או נע למלא, הדברים האלה עוד נחטפים מהר מאוד, ובריל טיים אפשר לעשות את זה. מה שוולמרט עושים במערך הייצור הגדול שלהם, אפשר לעשות את זה בכל סופר. אם יש את הכלים, אבל מה, אתה רוצה שזה יעלה 2 דולר כל אחד. אתה לא יכול לעשות את זה אם זה עולה 100 דולר כל אחד. אז חייבים מערכת אחרת ממה שיש כיום. ואם מדברים היום על ה-price labels, המערכות של האלקטרופורטיק price label display, מדברים שנכנסים כבר, יש כבר מוצרים היום בריטייל, אבל לקונסיומר מדברים על זה היום, ו... הרעיון, אני מתייחס לא רק לפולימר אלקטרוניקס, אני מדבר על העובדה שאפשר להדפיס את האלקטרוניקה.
יש דיו שמכילה כסף שאני מדפיס בעזרתה את המוליכים, יש דיו שאני מדפיס את הנגדים, דיו שאני מדפיס את הקבלים, ואני יכול בעיקרון להדפיס על הפלסטיק את המעגל האלקטרוני שלי. ויש דוגמאות לכך. מה שמדברים כיום, אתם רואים, אלה מוצרים שישנם. זה לא אומר שכולם משתמשים בהם, אבל זה מוצרים שכבר אפשר לקנות אותם. הדבר המאוד אטרקטיבי זה ה-e-readers, כל הקוראים האלקטרונים, שתרשו לי בפורום הזה להגיד שמישהו אמר שספר אלקטרוני יהיה ספר, רק כשהוא יכול לקחת אותו ולקרוא, אתם יודעים איפה. זאת אומרת, עד אז ספר אלקטרוני זה לא ספר. אז בעיקרון שזה יהיה על פולימרים וזה יהיה ניתן לכופף את זה ולגלגל את זה ולקרוא את זה, אז כיום יש black and white flexible e-readers עם 4 רמות אפור בגודל A4 עם 140 points per inch, pixel per inch. יש כבר כאלה. Color display יופיעו כנראה ב-2012 לפי הצפי. ואז מדברים שב-2016 כבר color e-reader A4, 10 frame per second, שכבר אז אפשר להראות, לא ממש video rate, אבל כבר אפשר לראות דברים זזים. וזה הצפי של הדברים הללו. תראו, e-paper technologies, אני לקחתי מאיזה כנס, ויש מיליון שיטות, liquid crystal base, electrophoretic ו-other. הטכנולוגיה, וכל אחד ראה את זה, מישהו ראה את השפע של המוצרים הללו, אם נכנסתם לאיזה חנות גדולה שמוכרת e-readers, יש שפע גדול בנושא הזה. יש כל מיני דיספלי טכנולוגים, אתם מכירים את המוצרים האלה, הקינדל הוא מאוד פופולרי, משום מה אין לי אותו פה, אבל כל חברה יש לה את הרידר שלה עם התוצרים שלה. אני אישית חובב את האי-אינק, המוצר ש... בו לוקחים שתי אלקטרודות, שמים שדה חשמלי, והטיפות הללו שיש בהם מטענים, המטען מסתדר לפי השדה החשמלי, שם את הפולס מתח, הוא זז לכיוון אחד, פולס אחר הוא זז לכיוון שני, ולפי כך הנקודה משנה את ההחזרה שלה. היתרון הגדול של המערכת הזאת היא שהיא סטטית. זאת אומרת, אין בזבוז חשמל סטטי, אלא רק הפולס שאתה מעביר את הטיפה ממצב אחד למצב שני, ולפי כך אתה משתנה המצב של המצב של מה שכתוב על הדף הזה. אז קודם כל זה לא פאור, זה דק, זה שוקל מעט, וזה די קרוב לפייפר. מבחינת רידביליטי אפשר להגיע לקונטרסטים כמעט של גבוהים מאוד, באופן משמעותי יותר מ-LCD. אפשר לקרוא בחוץ גם, ב-outdoors, ואין פליקרינג. עכשיו תראו, e-paper זה דוגמה למוצר ניסיוני שנמצא כיום, וכולכם מכירים גם את המוצר הזה, שזה יהיה בעתיד, זה מה שנקרא e-paper עם וידאו ושלושה ממדים. בינתיים זה רק מופיע בסרטים של הארי פוטר, אבל בעיקרון אתם יודעים הרי שמה שהיה סיינס, תקראו ספרי סיינס פיקשן משנות ה-50, כל מה שכתוב שם כבר נעשה כיום, כולל טיסות לחלל, וחוץ ממכוניות שלא השתפרו כלום, או קצת השתפרו, רוב הדברים האחרים כבר אנחנו נמצאים. מישהו אמר לי שאפילו טלפון סלולרי, היו כמה ספרי מדע בדיוני עם טלפונים סלולריים של... אז אם היום אתם קוראים את זה בספרי מדע בדיוני, אז זה יגיע. כמובן, אם יש צגים ותגים, אז אפשר לעשות כרזות, או דברים גדולים יותר. ופה מדובר, פה השטח הוא בעיה, כי להדפיס דפים של A4 זה אפשר לעשות, אבל אם רוצים לעשות A3 או A2 או משטחים של 1.2 על 2.4 מטר בריבוע, זה כבר טכנולוגיות שדורשות יותר מאמץ. והעיקרון, לעשות פוסטרים אלקטרונים על, או נפקין PC, תחשבו על זה שבעיקרון אם אני יכול לשים אלקטרוניקה על הפלסטיק ואת הצג, אז שיהיה לכם מטלית שהיא... מטלית, נפקין זה מפית, סליחה, מפית שעליה כבר מודפס איזשהו מעגל שנקרא לזה נפקין PC, עם A4 touch screen, writable, notepad for meetings, interface, to computer via Bluetooth, כמובן עם wireless, אי אפשר בלי זה, ו-no grayscale, וכמובן אנחנו נרצה את זה בקולור, אבל הצפי, לפי מה שקורה היום במחקר, אנשים חכמים ממני בארגון של ה-OEA צופים שזה לא יהיה, שלפחות 10 שנים עד שתזכו לראות את זה. אבל 10 שנים זה לא רע דרך אגב.
נחשוב על זה. אז, אבל במקביל לזה יש גם את ה-low resolution display, זאת אומרת, לא כל דבר צריך להיות עם high resolution, וזה פה הפלסטיקה, הפולימר אלקטרוניקס, דווקא הוא מאוד אטרקטיבי, כי אתה יכול לעשות, אם יש לך אפליקציה, למשל in-store promotion display, קוסמטיקה, הדברים האלה כבר, ב-low resolution כבר יש צפי שאנחנו נראה דברים האלה, למשל, event ticket with emissive element for ID or fun, זאת אומרת, אנחנו מאוד אוהבים לשחק, אז tag שקצת... איזו הגרלה יש עליו, איזה צג קטן, אז זה מצפים ב-2014. וכמובן, יש עכשיו את ה-high-end, שה-emissive multimedia display, על ה-human-centric ultralight טלוויזיית OLED, אני מקווה שאתה תדבר יותר על הקטע של הפליטת אור, הקטע של ה-OLEDים, פחות או יותר, אז מדברים שייכנס לקונסיומר אלקטרוניק ב-2017. פה הדרך יותר קשה, בגלל הרזולוציה הנדרשת, בגלל הילד הנדרש, ותחשבו על rollable full color OLED, מצג שאתם יכולים לגלגל, לשים בכיס, לפרוס, זה ישנה את החיים היומיומיים שלנו מבחינת רישום דברים, כשהדברים האלה יגיעו. כמובן, אפשר יהיה להוסיף touch screen, electronic tabletop ומסכים גדולים יותר. האפליקציה הבאה, כמובן, אם יש לי מסך שיודע לפלוט אור, אז אפשר לעשות מנורה, לעשות גוף תאורה, lighting. אז למשל, lighting element on glass בנצילות נמוכה, ב-10 עד 30 לומן פר וואט, אז זה כבר יש כיום, השימושים זה לארכיטקטורה. והשלבים הבאים זה למכוניות ולאלמנטים טכניים, וגם לסמלים להגיע, לעשות, תראו לעצמכם פנס שמפיע על משטח גדול ואתם עם מספריים גוזרים למה שאתם צריכים ושמים אותו איפה שאתם רוצים שזה יאיר, או ארכיטקטים שיכולים לעשות משטחים מהירים, כי עושים רכיבים, פולטי אור שעשויים מהתקנים על פלסטיק. לתת לכם דוגמה למשל, זה OLED, זה מקור אור על פלסטיק, OLED זה Organic Light Emitting Diodes, זה חברת אוסרם שאתם מכירים, עיצבה מנורה שעשויה מפלטות, משטחים שכולם פולטי אור. אני רוצה לשים את היד על אחד כזה, דרך אגב, אני, אחרי שקראתי את המאמר, זה מצא חן בעיניי. ואם אפשר לשים על הפלסטיק טרנזיסטורים ונגדים וקבלים, אז הדבר הטבעי זה להדפיס את המעגל האלקטרוני ולהדפיס RFID, הם פה עושים פה לברנד פרוטקשן. ופה אתה נמדד, ה-RFID, בגלל שבכל זאת, שאתה מדפיס קו בפרינטר, זה הרזולוציה שם היא לא, היא עשרות מיקרונים. אתה לא יכול להדפיס מיליוני טרנזיסטורים. כל מעגל מכיל מאות אלפים, במקרה הטוב, אולי 10,000 טרנזיסטורים. אז אתה צריך שהדבר הזה יישדר ויקלוט, שיהיה קצת זיכרון, וגם איזשהו סיגנל פרוססינג לנושא של הצפנת מידע וקידוד. אז אתה למשל מודד, אחד המודדים זה מה הפרודקט דיסקריפשן. אז הם מחלקים את זה לדורות מ-1 עד 7, והדורות הראשונים זה שהרום שלו זה 1 עד 4 ביט, 4 עד 8 ו-16, 32 ו-64 עד 96. והדורות היותר מתקדמים פשוט מכילים גם פרוססור, ואפליקציה למשל עם מעט זיכרון זה לברנד פרוטקשן. מספרים יותר גדולים זה כבר לטיקטינג, לאוטומציה, לאינטרנל לוג'יסטיק, ג'נרל לוג'יסטיק, ריטל אייטם לבל וריטל לוג'יסטיק, שזה מערכת יותר מסובכת שכבר מכילה מידע על כמויות יותר גדולות של חומר. בסופו של דבר, גודל הזיכרון מכתיב כמה מידע הדבר הזה יכול לשמור וכמה אני יכול לעשות. אז מדברים שהשנה ובשנה הבאה כבר תראו אלמנטים כאלה שמודפסים. אבל שימו לב, יש היום RFID, אבל הם נעשים בטכנולוגיית סיליקון. אני מדבר על RFID שנעשה בטכנולוגיה של פולימרים, של פולימר אלקטרוניקס, בטכניקה של פרינטד אלקטרוניקס. כי אפשר לעשות על פולימרים בטכניקה של סיליקון טכנולוגי, בטכניקה הרגילה, שזה כבר קיים. פרינטד אלקטרוניקס, זה הנושא שאני מדבר עכשיו, שזה גם על פולימרים, וגם בשיטות שהרכיבים מיוצרים בהדפסה. שזה, למשל, printed memory. תחשבו אתם מהאפליקציה, זה, כן. אני, יש לי בסוף, שאלה מצוינת, אבל הכנתי 3 שקפים על cost בסוף. אז בסבלנות, אני יודע שזה נורא מעניין, אז שמתי את זה בסוף.
קוסט שמשווה בין פרינטד לעומת טכנולוגיות אחרות. אבל דרך אגב, אם אתה רוצה לשוות קוסט, אתה צריך לעשות קוסט פר ביט של מעריב לעומת הדבר הזה. לא רק של... התחרות האמיתית זה נגד עיתון רגיל. אז תחשבו על פרינטד ממורי שאתם יכולים להדפיס, להכניס מדפסת למדפסת שלכם נייר מיוחד, הוא מוציא זיכרון, אתם, איזה אפליקציה שאתם... תחשבו על אפליקציה שהדבר הזה יכול לעשות. הרי ברור שהחסרון שזה לא יכיל הרבה זיכרון. היתרון שזה זמין, אתה יכול לתכנן אותו, אתה יכול לזרוק אותו אחרי השימוש, ואתה לא תצטער שזרקת, או למחזר, סליחה, לא לזרוק, למחזר אותו. חס וחלילה. אני אדבר לאחר מכן על אורגניק סנסור, הרי בסופו של דבר, אם אפשר לעשות התקנים וטרנזיסטורים ונגדים וקבלים, אז כבר בוא נעשה סנסורים. בוא נעשה טרמיסטורים שחשים בטמפרטורה, מדי תאוצה, מדי לחץ, ואולי אפילו חיישנים ביולוגיים. אז פה למשל זה סדרה, פרוסה של A4, סליחה, דף של A4, שעליו הדפיסו בטכניקה של הדפסה, פרשר סנסור. אתה מדפיס, הפרשר סנסור הספציפי הזה הוא קיבולי, אתה מדפיס מתכת, מדפיס פולימר, מדפיס מתכת, ויש לכם פשוט קבל שהלחץ משנה את הקיבול שלו. והדבר, אבל המעניין במה שאני מציג היום, זה נעשה בהדפסה. לא נעשה בטכניקות הליטוגרפיה הרגילות. וכך, ואם כבר מדפיסים, אז למה לא נדפיס בטריות? כבר כולם מכירים את החברה הישראלית פאור פייפר, אבל בעיקרון תחשבו על זה שאתם תוכלו לקנות קסט הדיו לפרינטר שלכם, והדיו הזה גם יכיל את חומרי המוצא להכין בטריה. אבל אני זורק את זה בתור טכנולוגיות אפשריות, לא תמיד כל טכנולוגיה תופסת, אבל מה שאני יודע, שמה שיהיה בעוד כמה שנים, זה לא מה שאני חושב עכשיו, ולא מה שאתם חושבים. זה יהיה שילוב של דברים שקיימים עם רעיונות חדשים שיצוצו. אז הטכנולוגיות החדשות שיהיו, זה שניתן יהיה להדפיס את הרכיבים לכל מיני אפליקציות, כולל רכיבים פולטי אור. פרינטד בטרי, דרך אגב, מי שעושה את זה אותה חברת ורטה, שגם מוכרת בטריות רגילות, לד אסיד קונבנציונליות למכוניות, אז יש להם מחלקת מחקר, וזה בטריה של ניקל מטל היידרד 1.2 וולט, מודפסת כולה על פולימר. אז הפלקסיבל בטריז, זה כבר קיים, זה כבר קיים כיום. יש פה בטריות שמחזיקות מעמד שנה אחת, ויש בטריות שהן כבר fully integrated, שאתה מדפיס על ה-RFID גם את הנגדים, גם את הקבלים וגם את הבטריה. וזה, לפי כל הצפי, זה כבר יהיה בשנת 2012. לא, אני לא אעשה את זה, אבל... אני יכול להגיד זה אינקג'ט, ושיטות שדומות לאופסט, ושאתה טוב שמסתובב עם דיו עליו, אבל כל, תחשוב על זה, כל מה שאתה מכיר על הדפסה של עיתון, אתה תחליף את הדיו בדיו שעושה את מה שאתה רוצה. אתה רוצה להדפיס קבל, במקום דיו שחורה, תדפיס בדיו שעשויה מחומרים דיאלקטרים, מומסים בתור ממס, ושזה מתנדף, החומר הדיאלקטרי נשאר. אז למעשה השיטות, איך אני בקורס שלי נותן הרצאה על הנושא, אולי יש לי כמה שקפים אם תרצו אני אראה לכם, אבל בעיקרון השיטות של אינקג'ט, השיטות של מדפסות לייזר, תחליף את האבקה שעושה את השחור לבן, תחליף אותה באבקה של החומר שאותו אתה רוצה להדפיס. ויש הרבה מחקרים היום שאיך להכין את הדיו עבור האפליקציה. ויש הרבה מחקרים למשל להכניס, מה זה דיו? דיו זה ממס ומומס. המומס זה הדבר שנשאר. אתה יכול להמיס סמי-קונדקטורס, או סמי-קונדקטור אורגני, בתור הממס שלך, טיפה נופלת, מתייבשת, ונשאר לך, מוליך למחצה. שים טיפת כסף, או אבקת כסף בתוך הנוזל, הטיפה נופלת, מתייבשת, נשאר לך פירורי כסף, יש לך מוליך. רק אתה רוצה ש... זה יוליך ויוליך טוב, ולא כל הפירורים אחרי זה יעופו עם הרוח. הטכנולוגיה יותר מסובכת ממה שאני אומר, אבל תחשוב שבעיקרון זה ככה שיטות ההדפסה שיש כיום ותחליף את הדיו. כמה חומרים צריך בשביל להדפיס סוללה למשל? שלושה חומרים. אתה צריך את הקתודה ואת האנודה שזה תעשה אותה מכסף. תלוי, אם זה ניקל מטל היידרד, אתה רוצה לעשות את זה מפחמן, את הקתודה. ואז אתה צריך את האלקטרוליט באמצע,
שזה הקטע יותר קשה. אבל אם תיקח פולימר אלקטרולייט, שזה אלקטרוליט שהוא פולימרי, אתה יכול להמיס אותו, וככה הם עשו את זה במה שאני הדגמתי. ואז תראו, והדבר הבא כמובן זה אובייקטים חכמים. תחשבו איזה אפקט יהיה על כרטיס ביקור שלכם, שאתם, כבר השם שלכם מופיע עליו עם איזשהו מידע, אפילו עם אנימציה קלה. אני ראיתי דבר כזה, יש כבר דברים כאלה בדמו. אני קיבלתי כמה דברים כאלה נחמדים, יש לי, במשרד שלי יש אחד כזה, זה דבר נחמד. והדבר, אם כבר לצאת ולחשוב באופן מצירתי, אז אפשר לעשות בגדים חכמים, בגדים שעשויים מפולימרים. אני היום נכנסתי ליוטיוב וכתבתי שם סמארט פולימר, ולא זוכר עוד מה, ואז הוציא לי, יש פולימרים דרך אגב שיש, שהם memory shaped materials. זאת אומרת, זה פולימרים שזוכרים מתחת לטמפרטורה מסוימת, יש להם צורה אחת, ואיזה חברה, אופנה, תפרה מזה חולצות, שמעל 45 מעלות הן מתכווצות, ומתחת 45 מעלות הן יורדות למטה. גימיק נחמד, מה? כן. אז גימיק נחמד, זה הסרט מקסים ביוטיוב, אבל אני משוכנע שבעוד 20 שנה זה תהיה האופנה האחרונה. ותחשבו, וגם תדפיסו על זה את ה-RFID בשביל החנות, ותדפיסו על זה אלמנטים נוספים. טוב, זה wishful thinking, זה משהו אחר. והדבר היפה, ואני חוזר על השקף, יש לי, לקחתי מכמה חברות, זה real to real, אתה יכול לייצר את זה, וריל טו ריל, אתה יכול, כמו שעושים איתו, מייצרים אותו ריל טו ריל רציף, ואחרי זה חותכים אותו למה שאתה רוצה. וההדפסה היא סטנדרטית. דרך אגב, זה תראות, כנראה, דיברתי עם אנשים מ-Applied Materials, אז אמרו לי, כנראה, הם מייצרני ציוד. אז אמרו לי, כנראה תהיה תחייה לכמה חברות שמוכרות היום ציוד בכלל להדפסת עיתונים. פתאום אם תהיה דרישה גדולה להדפסה לפרינטד אלקטרוניקס, אז ייזכרו בכל החברות שמוכרות את כל המכונות הללו, מישהו צריך לעשות את זה. Sense of a food, זה דברים שאנחנו עושים. אני לא עושה את הדבר הספציפי הזה, זו חברה קצת יותר גדולה ממני עושה, BASF, אבל אנחנו במעבדה שלי, יש לנו כמה פרויקטים של סנסורים על פולימרים, וזה דוגמה לסנסור נורא נחמד, כי הם פה... אני מתעסק בסנסורים שהאוטפוט שלהם הוא אלקטרוני שהולך לאמפליפייר, אבל בעיקרון אפשר לשים צבע שמשנה את הגוון שלו לפי מה שקורה, וזה הדבר שאותך מעניין במזון, וזה אני למדתי בפרויקטים שלי של סנסורים למזון, זה time temperature. זה כמה זמן בכמה טמפרטורה, כי ההתקלקלות של המזון זה פונקציה של שני הפרמטרים הללו. אם זה השנייה אחת ב-40 מעלות, לא אכפת לך, אבל אם זה השבוע ב-40 מעלות, אתה בצרות. אז עושים אין מטריצה כזאת של יום אחד, יום, שניים, שלושה, ארבעה, ואיזה טמפרטורה זה היה, ואז אתה יכול לדעת מי להסתכל על המטריצה, פחות או יותר לקנות, לא לקנות. אז ההתקן הזה, למשל, זה activation ב-UV light. יש חברה שממש מוכרת סנסורים שעוקבים, זה חברה שמתחרה במה שאני עושה, כי אנחנו מפתחים גלאים לא לגלות מתי מזון מורעל וכו', מתי הוא מתחיל להתקלקל. כשמזון מתחיל להתקלקל, הוא מתחיל לפלוט גזים, אתילן, קצת אלכוהול, ריכוז אלכוהול עולה, ריכוז ה-CO2 עולה, ריכוז החמצן יורד. אם אתה עוקב אחרי כמה גזים בעטיפה, אתה יודע בדיוק מה המצב. אתה יכול לשים חיישן ריח אף מלאכותי, אבל כן, בעיקרון כן. כן, נכון, בהחלט. אז אתה בונה אף מלאכותי. אז תראה, הבעיה היא שיש שם אף מלאכותי. יש לי סנסורים שאני יכול לקנות, זה עולה כמה מאות דולרים, וזה עושה יופי של סנסינג, אבל זה לא רלוונטי לתעשייה הזאת. מי יקנה סנסור שעולה 100 דולר על ערימת בננות שעולה 50 דולר? אתה רוצה לשים סטיקר על כל, איך זה נקרא, הפלטפורמה הזאת, המגש הגדול, המשטח, בדיוק. אתה רוצה לכל משטח לשים סטיקר, שהוא יישב 30 יום בזמן הנסיעה. בישראל זה קצת פחות דרך אגב, הרבה יותר בארצות הברית, ששם כל שיטת ההפצה זה ש...
קוצרים באיזשהו מקום, מושים באיזשהו מקום, שולחים להאב, ומההאב הזה זה הולך אחרי זה לכל הסופרמרקטים. אז יש המון שלבים, הרבה יותר שלבים בדרך. אתם זוכרים לפני כמה שנים היה אירוע בפלורידה, שהיה איזה קרוב, היה איזה חסה מורעלת, או קולרבי מורעל, שעשרה אנשים מתו, היה שם E-Coli 157, מזיהום שהסתבר שהגיע בכלל שאספו את הדבר הזה בטקסס. וזה פשוט... שהכל עובד זה בסדר, אבל יש הבדל אחד בין רגולציה לבין הנהג שלוקח את האוטו ועוצר לאמר בצד ומשאיר את האוטו פתאום בלי מזגן יום כמה שעות, ואז החיידקים חוגגים בתוך האוכל. קשה נורא לעקוב אחרי הדברים האלה, אבל אם יש סטיקר על כל מגש, ההסתברות שאסונות כאלה יקרו... אם זה בקונטיינר הזה, יש את הגרף? אם זה בקונטיינר, יש את הדבר הזה, אבל אם הבן אדם שכח להפעיל את המזגן של ה... נכון. הסטיקרים האלה נועדו לאינטרוולים שבין עד שזה נכנס לעד שזה יוצא החוץ. כל כלי נשק, צצות שמים את זה, תרופות. אז אני חושב שאני לא צריך לשכנע אתכם למה זה חשוב, להפך אתם נותנים לי עוד דוגמאות למה זה חשוב, אבל הרעיון זה לעשות את זה הרבה יותר זול והרבה יותר נגיש בעזרת הטכנולוגיה של printed electronics. זה למעשה הדרייב הגדול. הדבר האחרון שאני אדבר היום זה על הפולימר MEMS. באופן עקרוני אפשר לעשות רכיבי MEMS גם כן מפולימרים. פה אני קצת דוגמה למשל, זה איזשהו מיקרוקולום, איזשהו אלמנט שעשוי מפולימר שנקרא פרילן, וזה אפשר לעשות אפילו מכוניות צעצוע בגודל, שימו לב, מפה לפה זה 1 מילימטר, זאת אומרת האלמנטים פה, כל אלמנט פה, זה למשל, זה בערך 100 מיקרון הדבר הזה. לעשות, כמובן, זה קצת, הייתי אומר, בזבוז משאבים הדגם הזה, אבל זה הדגמת יכולת, אפשר לבנות רכיבים ממוזרים. והסיבה שעושים פלסטיק MEMS, א', להבדיל מכל החומרים האחרים, פולימרים ניתן לעצב באופן תלת-ממדי בקלות. הרבה יותר בקלות מאשר סיליקון או מתכות. אפשר לעצב אותו, הוא דפורמבל, הוא ניתן לעיוות בקלות בממדים הרבה יותר מכל חומר אחר. אפשר להניע אותו גם בשדות חשמליים, גם בחימום. תחמם פולימר, הוא מתכווץ או מתפשט, ואז הוא נע. וגם בשדות מגנטיים, אם תשימו עליו חומרים מגנטיים. מצד שני, פולימרים הם עשויים מחומרים אורגניים. בגלל שהם עשויים מחומרים אורגניים, הם מאוד תואמים הרבה טכנולוגיות, שהן ננו-טכנולוגיות שמבוססות על חומרים אורגניים. כן. כן. הפולימר זה פלסטיק, זה פולימר. כל דבר, פולימר זה חומר אורגני, כל חומר אורגני, אוקיי, אתה יודע מה, אני לא הסברתי, אני מקווה שאתה תסביר קצת יותר מה זה פולימר, אז ניר ייתן לך קצת יותר מה זה פולימרי ומה הפיזיקה שמאחורי זה, אבל תחשוב על זה שפולימר זה למעשה מה שאנחנו קוראים בעגה פלסטיק. חומרים פלסטיים שהם בדרך כלל נגזרות של חומרים אורגניים, שיש להם תכונות חשמליות, או שהם מבודדים. תראה, בדרך כלל רוב הפולימרים מבודדים, אתה מכיר את זה, אבל יש גם פולימרים שמוליכים, ויש פולימרים שמוליכים למחצה. וזו הכוונה שלי. גם המילה אורגני, פשוט, זה שבלי לפחות איזה טיפול, והציבור לא. אורגני, שזה תרכבות פחמן. תרכבות פחמן, או גם סיליקון, אבל בעיקר תרכבות פחמן. חומר אורגני זה חומר שמבוסס על פולימרים, למשל ניילון. ניילון זה חומר שמורכב מפחמן ומימן. אני לא רציתי להפרות איזשהו כימי היום, אבל אני מקווה שאחרי ההרצאה של ניר, אם יהיה לכם עוד שאלות מה זה פולימרים, אז אנחנו נשמח לתת. אבל אני יצאתי מנת הנחה שאתם קצת מכירים מה זה לפחות מה זה פלסטיק. אתם לא יודעים מה זה עשוי, אבל אתם יודעים לזהות אותו. אנחנו פולימרים, אנחנו עשויים מחומרים אורגניים. תסתכל עליי, זה פולימרים, כל מיני וריאציות. עצבים קצת. אפשר לעשות, טוב, בוא נדלג על למה פלסטיק MEMS, שכנעתי אתכם למה צריך את זה, אבל תראה לדוגמה, פולימר, זה מצע שקוף, שעליו מודפסים רכיבים אלקטרונים. לזאת הכוונה פולימר אלקטרוניקס, ואפשר כמה וריאציות, למשל, אפשר שיהיה שהוא פולי פולימר,
זאת אומרת שגם המצע הוא פולימר, גם הרכיבים האלקטרונים מפולימרים, וגם האינטרקונקט מפולימרים, ואפשר שזה חלקי, זאת אומרת שהמצע הוא פולימר, ועל הקווים עשויים מזהב למשל. אבל זה הכוונה שלי לפולימר אלקטרוניק, זה רכיב על מצע גמיש עם רכיבים שגם הם עשויים מפולימרים, מחומרים גמישים. עכשיו אני אדבר קצת על... כן. כן, אפשר לעשות שכבות, אפשר לעשות קווים. אני אראה לכם דוגמאות קצת למה שאנחנו עושים פה באוניברסיטה. אנחנו מתעסקים בפולימר ממס. אז זה דוגמה למשל, למה לעשות בכלל רכיבים, רכיבי ממס? יש המון שימושים ברפואה, כי מצע פולימרי הוא רך. למשל, שרוצים להכניס אלקטרודות למוח, יש בעיה, אם תכניסו אלקטרודה ממתכת או מסיליקון, המוח הוא חומר רך. והמתכת או הסיליקון הוא חומר קשה. עכשיו, כשאתה רוצה להכניס אלקטרודה לחולה או לחיית מעבדה, והחיה זזה, אז אם זה המוח ואתה הכנסת אלקטרודה והמוח קצת זז, אז האלקטרודה היא כמו סכין שחותך בשר. ואחרי כמה ימים, אחרי כמה שבועות, נוצרת רקמה צלקתית, וזה גם גורם נזק למוח וגם הסיגנל נעלם. נורא קשה לאנשים לקחת סיגנלים מחולים שיש להם, שצריכים אלקטרודות מושתלות במוח, כמו חולי פרקינסון, שיש להם טכנולוגיה שבה משתילים אלקטרודות במוח ונותנים סיגנלים שגורמים למוח, מבטלים את התופעה של הרעידות והבעיות המוטוריות. הבעיה שאחרי כמה חודשים נגרם נזק בגלל האינטראקציה בין אלקטרודות למוח. כי המוח הוא חומר רך והאלקטרודה היא חומר קשה. וחומר קשה ליד חומר רך, אם תשים אותו מספיק זמן, הוא ישתפשף. אז הרעיון כיום זה לעשות אלקטרודות מפולימר רך, ולעשות רכיבים אלקטרונים על הפולימר הזה. למשל, אתה רוצה שהאלקטרודה תישב ליד העצב שיורה, ליד אותו חלק במוח שנותן סיגנל חשמלי, ואתה רוצה לשים אמפליפייר על האלקטרודה, כי כולכם, כל מנדסי החשמל פה זוכרים, שככל שאמפליפייר יותר קרוב למקור, אתם משפרים יחס אות לרעש. אני מקווה שאתם עוד זוכרים את מעגלים אלקטרונים אחד. יש יתרון בלשים איזשהו טרנזיסטור או אמפליפייר על האלקטרודה. אז המחקרים שלנו למשל כיום זה לשים אלקטרודות שמושתלות, שיש עליהן, שהן גמישות, שהן רכות אפילו, ויש עליהן איזשהו רכיב שמסוגל לבצע הגברה ראשונית או פרי-אמפליפייר. הנה דוגמה אלקטרודות שיוצרו באוניברסיטה שלנו, אלקטרודות שהן גמישות. פה הם על משטח, אז קשה להדגים שהן גמישות, אבל זה אלקטרודות שאפשר ללפף אותן סביב האצבע וממשיכות לעבוד. האלקטרודות הללו מיוצרות על פרוסת סיליקון, על פרוסה של פולימר, טעות שלי, ואחרי זה פשוט גוזרים את זה מהפולימר. אנחנו סוף סוף, סוף סוף אני נקנה פה מערכת הגונה לגזור את הדברים הללו, מסתבר שזה לא פשוט לגזור פולימרים בדיוקים של מיקרונים. אבל יש מכונות שחותכות את זה בעזרת לייזרים, שהם רבי עוצמה שמסוגלים לחתוך את זה. וככה נראית הפרוסה, ואלה האלקטרודות, זה פולימר, אלה האלקטרודות שמושתלות במוח. הטכנולוגיה פה זה קווי זהב, הדור הבא זה יהיה מורכב מפולימרים שהם מוליכים. נמשיך הלאה. אז זה דוגמה, אני אראה לכם פשוט אלקטרודות גמישות שנעשות באוניברסיטה. איפה רונן? זה הפרויקט של רונן. זה ביו-צ'יפים, קצת קשה. זה ביו-צ'יפ, זה צ'יפ שעשוי מפולימר שקוף. במקרה הזה זה פולימר דווקא על בסיס סיליקון, לא על בסיס פחמן, זה ה-PDMS, פולידימטיל סיילוקסן. ובפולימר הזה שמים עליו סנסורים ביולוגיים שיש להם איזושהי פונקציה. אבל העיקרון הוא שהצ'יפ עצמו לא עשוי מסיליקון, אלא עשוי מפולימר. כי אחד הדברים הנחמדים בפולימרים, שאתה יכול ליצוק אותם. אתה יכול ליצוק אותם, וכשאתה יוצק אותם, אתה יכול לשים בהם תעלות. וקוראים לטכנולוגיה הזאת מייקרופלואידיקס. אתה בונה מבנה שבו אתה יכול להזרים מים, אתה יכול להזרים נוזלים, אתה יכול להזרים דם, אתה יכול להזרים שתן, ואתה יכול לשים סנסור בתוך התעלה הזאת. זה נקרא רכיבים מייקרו-מכניים, אבל לא עבור דברים מוצקים, אלא עבור הנאה של נוזלים ומדידה של תכונות של נוזלים. ועושים אותם פשוט בטכניקות של פולימר שיוצקים אותו לתוך פלטה. הדבר האחרון שאני אדבר, וזו אפליקציה ש,
תחשבו על זה שאתם רוצים לעשות התקן שנכנס לקיבה, ואני יכול להזיז אותו, וכל ההתקן הזה, הרוחב שלו הוא רוחב של 100 מיקרון או 200 מיקרון. היום אין התקנים כללו. היום כל האנדוסקופים, הקוטר שלהם הוא סדר גודל של סנטימטר. עכשיו, להכניס לקיבה צינור שקוטרו סנטימטר, זה לא כמו להכניס לקיבה התקן שהקוטר שלו 100 מיקרון. ברור שברגע שיהיו אנדוסקופים קטנים, האפשרות להתבונן בתוך הגוף תשתפר באופן משמעותי. אז הפרויקט שהיה לנו כמה שנים זה לעשות מנועים גמישים שעשויים מחומרים פלסטיים ויושבים על צינור שכל הקוטר שלו הוא כמה, הוא מילימטר או שניים, שאת הצינור הזה מכניסים לתוך הקיבה, והצינור הזה יש עליו פיילוד, יש עליו מנורה או סיב אופטי או בעתיד איזשהו אלמנט שמכוון נניח קרן של לייזר שיכולה לחתוך חיתוך מקומי, אבל כל החוכמה זה לעשות מנוע שכל המנוע הזה, הקוטר שלו הוא מתחת למילימטר. וזה עשוי בטכנולוגיית MEMS, Micro-Electro-Mechanical System. ככה נראים המנועים הללו. המנועים האלה דרך אגב, מה זה מנוע אלקטרוסטטי? זה שני קבלים על פולימר. ששמים שדה חשמלי, זה פלוס וזה מינוס, נוצר כוח. מה שקורה, הם נמשכים אחד לשני, ואז הפולימר מתכווץ. ואז אני, אם יש לי קורה, ואני שם את המנוע על החלק העליון שלה, היא הולכת לכיוון הזה. אני רוצה שינוע לכיוון הזה, אני שם מנוע בצד, אם אני שם ארבעה מנועים, אני יכול שהקורה תלך לאן שאני רוצה. אז זה נשמע נורא פשוט, אנחנו הצלחנו כבר ליצור מנועים בכיוון אחד בלבד, עוד לא הצלחנו לעשות בארבעה. בארבעה כיוונים, ככה נראה מנוע אלקטרוסטטי שיוצר באוניברסיטה, וזה MEMS על פולימר. אז אם בעולם יש הרבה מחקרים, אם אני אסכם את ההרצאה, יש בעולם הרבה מחקרים, אני עוד חייב לכם איזה מנועים, יש לי עוד שלושה שקפים על מחיר, אבל בואו אני אסכם את ההרצאה באופן כללי, זה שאם הנושא הזה של printed electronics קיים בעולם, ויש את הרכיבים האלקטרוניים, טרנזיסטורים, נגדים, קבלים, ואפשר לעשות מערכות אלקטרוניות. נושא חדש שצץ בשנים האחרונות זה לעשות גם רכיבים מכניים על פולימרים, שמנצלים את התכונות המכניות של הפולימרים, שהם גמישים, יכולים לזוז, והעתיד כנראה יש שילוב של מערכות אלקטרוניות ומערכות מיקרו-מכניות, כאשר אנחנו עובדים פה על שימושים רפואיים, אבל בעיקרון אפשר לחשוב גם על שימושים אחרים, ואני מאמין שאתם תחשבו על רעיונות אחרים. מישהו נתן רעיון לפני כמה שבועות לחקלאות, בתור איזשהו מדשן אוטומטי שאפשר לזרוק אותו אחר כך. אז אם מדברים על משהו שניתן לזרוק אותו אחר כך, או שיהיה כל כך זול שלא אכפת לי שהוא יפסיק לעבוד אחרי זמן מסוים, אז בואו נסתכל קצת על הכלכלה של printed electronics. אז זה לקחתי שוב מחברה בשם IDTech שעושה סקרי שוק, וחישבה מחיר שנקרא דולר פר ביט. עיתון, אתם מניחים שיכולים להעריך כמה ביטים יש במילה שאתם כותבים בעיתון, תספרו כמה מילים יש בעמוד של עיתון, תחלקו במחיר של העיתון ותוכלו לקבל מחיר שנקרא דולר פר ביט. אז כשעושים את החישוב, אם אני לוקח טכנולוגיה שנקראת אמורפוס סיליקון, סיליקון מוליך למחצה. אז סיליקון, בגלל שסיליקון הוא מוליך למחצה, אני יכול להשתמש בו לבנות התקנים. וההתקנים האלה שעשויים מאמורפוס סיליקון, אני יכול לעשות טרנזיסטורים. אני יכול לעשות טרנזיסטורים של שכבות דקות, מה שנקרא TFT, Thin Film Transistors. לא הכי טובים בעולם, אבל זה עובד. אז ההתקנים הללו, זה המחיר שלהם. עיתון, אם תעשה את החישוב, תקבל את המספר הזה. ספרים יותר זולים, ותראו, VLSI, שזה טכנולוגיה נורא נורא יקרה, כשמחשבים פר ביט יוצאת הכי זולה. אז לכאורה זה נורא כלכלי להשתמש בה. אבל החישוב הזה הוא קצת מטעה. כי זה ה-cost to print information of the best resolution of the technique equal to one bit as densely as possible. Note that we define a bit as a dot per printing. זה כמה אני יכול לשים per dot. And the minimum feature size for lithography, the cost for inkjet printing זה 7 כפול 10 מינוס 9 per bit. ככה שאינקג'ט פרינטינג נמצא
פי 10 יותר מעל זה. אבל זה קצת מטעה המוצר הזה, כי זה דוט פר טיפת דיו. זה מחיר פר טיפת דיו במוצר הזה. וזה, זה לא כמו שאמרתי לכם בהתחלה, זה לא מחיר פר מילה, זה מחיר פר טיפת דיו. עכשיו, VLSI זה נראה הכי זול, אבל הבעיה היא ש-VLSI, אם אני רוצה את המוצר עכשיו, אני צריך, רק בעוד חצי שנה אני אקבל אותו. עיתון אני רוצה להדפיס הלילה, שהקבוצה שלי מנצחת בחצות, ובבוקר כבר לקרוא את זה בעיתון עם הכוס קפה. זה אין זמן. אני חייב ללכת, אז זה הפרינטינג קוסט. השוק הזה של התחזיות של הפרינטד אלקטרוניקס, מספר די אופטימי, ב-2025 על 300 מיליארד דולר, שמתוך זה הולך על אורגניק אלקטרוניקס, ובו, אם אתם, לסבר את אוזניכם מה זה המושג הזה, זה אלקטרוניקה שמבוססת על רכיבים פולימריים, על פלסטיק. ממורי, דיספליי, אורגניק, פוטו-וולטאיק וכל הרכיבים הללו. יש אבל פה רכיבים גם אינאורגניים שעליהם לא דיברתי היום. לא כל זה, לא כל ה-300 מיליארד דולר זה יהיה רכיבים אורגניים, יש גם רכיבים אי-אורגניים. עדיין צריך לוג'יק, ממורי, דיספלייז, סנסורים, גם רכיבים פוטו-וולטאיים אחרים כמו קדמיום טלוריד, וגם יצטרכו בטריות רגילות. זאת אומרת, לא כל דבר צריך לעשות הכל מאורגניק. יהיו אפליקציות שאתה קונה רכיב אורגני עם בטריה רגילה שאתה קונה אותה בסופר. אבל כל השוק הזה, זה הצפי. והצפי הזה מבוסס על ניסיון העבר, שהנחת העבודה של אנשים שעשו את הצפי הזה, וככה הם כותבים בדוח שלהם, אז אני מוסר לכם דברים בשם אומרם. סיליקון, בשנות ה-80, היה על סדר גודל של 10 מיליארד דולר, פלוס מינוס. והוא עלה עד שנת 2000, עד לשנה הזאת, עם, כמובן, עם כל הקפיצות והירידות, הוא עולה לפי הגרף הזה, כולם מכירים את חוק מור, את עקומת הגידול של התעשייה, ופה זה קצת מצויר בסקאלה שתמיד את סקאלת של לוג מור מציירים בסקאלה חצי לוגריתמית לעומת לוג, פה זה לינארי-לינארי, גם הציר הזה לינארי, גם הציר הזה לינארי. ואם אנחנו נניח שהתעשייה הזאת של הפרינטד אלקטרוניקס התחילה כלפני 10 שנים, והיום המחירות שלה נעות לכמה מיליארדי דולרים, אם אנחנו נניח עלייה דומה, על זה מבוסס הצפי של התעשייה שב-2020, בין 2020 ל-2030, אנחנו נגיע למאות מיליוני דולרים, להרבה אפליקציות. אנחנו אומרים, נחיה ונראה מה יהיה עם הדבר הזה, אבל זה, הנושא הזה של printed electronics, יש הוכחת התכנות. יש היום למשל רכיבים אלקטרונים שעובדים ב-1356 מגה-הרץ RFID, שכולם עשויים בפרינטד אלקטרוניקס, ללא סיליקון. ככה, יש הוכחת התכנות. יש קודים שעובדים בצפינה על כאלה רכיבים שניתן לחיות איתם. ואם אתם רוצים קצת, אני מצטער על האיכות של השקף הזה, אבל אם אתם רוצים לראות את החלוקה, את הפילוח, תראו, מצפים ש-2016 ימכרו מעל 250 מיליארד תגים חכמים בעולם בטכנולוגיה הזאת. וה-RFID צפוי להיות החלק הדומיננטי, אחרי זה סמארט סקין, מובינג קולר, ופרסומות וטיימרים, הר דיי. אני אשמח לתת לכם את הטבלה הזאת, אבל אם תראו את החלוקה הזאת, RFID, כנראה, התגים החכמים, הלייבלים החכמים, זה כנראה האפליקציה הדומיננטית, לפחות בנושא הזה. מבחינת המספרים, יש פה את המספרים של המחירות, אתם רואים שעדיין 2000 ו... השאלה אם 500 מיליון דולר נחשב שוק גדול או שוק קטן, אבל לאותה חברה שמוכר ב-100 מיליון זה המון כסף. אבל עדיין הפרינטד אלקטרוניקס, ה-bad news, או מבחינת, לא יודע לקרוא לזה bad news, אבל התפיסה היא שעדיין יהיו הרבה טכנולוגיות, הרבה אפליקציות מ-electronic books שמצפים שימכרו בערך 100 מיליון שלהם בשוק של כ-10 מיליארד דולר ב-2016. wearable electronics, אלקטרוניקה שאפשר
ללבוש אותה. תדפיסו את האלקטרוניקה ושימו על היד שלכם, וזה תגיעו, תשימו פתק אלקטרוני על היד, וזה כבר ידבר עם המחשב שלכם שאתם מגיעים לעבודה, יזכיר לכם מה לעשות היום בערב. אז השקף האחרון, 2020, השוק העיקרי Lighting, Logic and Memory, Billboards, צגים, סנסורים, שוק די גדול, והנושא של הספק. סך הכל, אם אמרתי ב-2025, יש 300 מיליארד דולר ב-2020 מצפים לתחום הזה. אז זה המבוא לפרינטד אלקטרוניקס, לפרינטד אורגניק אלקטרוניקס. ואם יש, זה סוף ההרצאה שלי, אם יש שאלות אני אשמח לענות, ואחרי זה ניר ייתן לכם איך זה עובד באמת. זה מקדם אותנו לעולם ירוק? כן. החומרים האלה נתקלים, אתה למחזר? זה מקדם אותנו לעולם ירוק בשני דרכים. אבל זה מוצר נפט, לא מהנפט. א', זה מוצר נפט, זה נכון. אז זה אתה יכול להתווכח אם זה ירוק או לא, אבל זה שאתה מסתכל כמה חומר הולך לאיבוד בפרינטד אלקטרוניקס, שום דבר לא הולך לאיבוד בתהליך הייצור. כשאתה מייצר פרוסת סיליקון היום, כל מי שהיה בפאב יודע כמה חומר הולך נשטף לווייסט, כל תהליכי הליטוגרפיה היום זה אתה שם את החומר ומעכל. הרוב החומר שאתה שם הולך. ואז אתה משקיע המון כסף בלמחזר אותו, לשחזר אותו, ואם מותר לך, אתה לא עושה כלום איתו. הייצור הוא עתיר אנרגיה, זאת אומרת, יש לו חום גדול. דבר אחד. דבר שני, הייצור הוא הרבה פחות עתיר אנרגיה מאשר תעשיית הסמיקונדקטור, תעשיית הסיליקון. רק להכניס פרוסה לתנור ב-1000 מעלות ולהוציא החוצה, יש לך הרבה קילוואטים של אנרגיה. פה זה פרינטר. מבחינת כמות האנרגיה, אתם, לא ראיתי את החישוב הזה בצורה מדויקת, אבל השאלה... הכל תמיסות. הכל תמיסות. אני יודע מה, אתה צודק בהחלט שבנושא... יהיה מזוהם? זה יוריד... יהיה הרבה פחות מזוהם. כי א', בתהליך הייצור השתמשת בפחות אנרגיה, השתמשת הרבה פחות חומר הלך לווייסט. ודבר שני, התוצרים, אם אתה... פה כבר זה עניין של רגולציה, אם אתה תכריח אנשים לאסוף את זה. בטריות כאלה שאני זורק להפך, הן פחות ידידותיות מאשר היום בטריות. תראה, בטריות לא אסור לזרוק לפח אף פעם. זה, אני חושב שגם עכשיו, וגם המודפסות... בטריות על כל מילה, ויזרקו את זה ככה, אז נזרם לו את העולם. בהחלט. פה, בטריות זה החלק היותר מזוהם באלמנטים הללו, זה נכון. בהחלט. לא, זה לא מכיל, זה הניקל. כנראה... תראה, לכן עוברים לניקל מטל היידרייד, לא לניקל קדמיום, אלא בטריות של ניקל מטל היידרייד, ששם רק הניקל הוא החלק הבעייתי. הוא פחות מזהה מהקדמיום, אבל עדיין הוא... המוצרים האלה נשרפים, נכון? כן. בגרון נשרפים. כן. אם כי אני אישית הייתי אומר, תתחנו אותם ותשתמשו בהם מחדש. חבל להפיך. כמו שהם פוליאטילן, תוכנים, משתמשים מחדש. פלסטיק. זה פלסטיק, אתה יכול למחזר אותו. כן. השפעת ה-UV על אם זה גלוי, על רוב הפולימרים יש השפעה קטלנית, ואחד הדרייברים באורגניק פוטו-וולטאיק זה איך לפתח פולימרים שלא מושפעים מ-UV. איך הדבקה אדיסיב של שכבה? דווקא פולימרים זה דבר נהדר, כי אתה יכול לשנות את אנרגיית פני השטח שלהם בטכניקות מאוד... יש הרבה טכניקות, הדבקה נובעת מאנרגיית פני שטח. יש המון טכנולוגיות, יש מגוון טכנולוגיות שמאפשר לעשות את ההדבקה כמו שצריך, אבל כמו כל דבר, אם אתה לא עושה את זה כמו שצריך, זה בעיה. דרך אגב, יש פולימרים שזה יותר קל, יש פולימרים שזה יותר קשה. זה לא... זה כמו... פולימרים זה... יש מגוון רב של פולימרים. תלוי כמה קשרי OH שיש לך על פני השטח, אם זה פלורידי או לא פלור, אם יש פלור או אין פלור. אבל יש לך מולקולות על פני השטח שקל מבחינה כימית לשנות את התכונות שלהם ולגרום שתהיה הדבקה טובה. הבעיה הגדולה זה מתכת, המגע מתכת אליהם. מה עם ציפוי הגנה חיצונית? אתה צריך לכל זה עוד להגן על השכבה הגנה? גם אורגני. כן, אבל זאת תאות... כן, היה לי שקף אחד על ההגנה האורגנית שחיצוני. יש פה... בוא נאמר, היום נתתי לכם קצת ככה...
ב-45 דקות, כמו שאתה אמרת, אז על קצה, זה פעם ראשונה ששמעת על מה זה פולימרי לפני שעה, ואני כבר זורק עליכם מיליון מושגים, אז נתתי רק על קצה המזלג גם פולימר אלקטרוניקס, אבל והתמקדתי בפרינטד. כן. כן, יש הרבה השקעות, יש הרבה השקעות לא רק במחקר, אלא גם בפיתוח תעשייתי בתחום הזה. הארגון הזה, או Organic Electronics Association, אני חושב שרוב המימון שלו בא מכל החברות הכבדות שבודקות היום מה לעשות, איך לעשות, איזה, מה להיכנס, לא להיכנס. אבל Heidelberg, שזו חברה של, דפוס, נמצאת שם עמוק. מה עם אינטל? לא מתעסק? לא לפי מיטב ידיעתי בצורה גלויה, ו... זה לא מאיים על שוק המיקרופרוססורים. טמפרטורות עבודה, אבל הם עובדים על זה. כן? ניר, אתן לכם מספרים, חלק מה... תראה, אורגניק פוטו-וולטאי זה חם וקר, והם מצפים שזה יגיע ל-10 שנים. תראה, פולימרים זה חומרים... שלהבדיל מסיליקון, שהוא תמיד סיליקון, הם ייצרו אותו פה בכל מקום אחר על כדור הארץ, אותו פולימר, פולימיד או פלסטיק, אם ייצרו אותו פה, ייצרו אותו במקום אחר, הוא גם תלוי בשיטת הייצור. בהתאם לכך כמה טמפרטורות. יש פולימרים, כמו פולימיד, שמחזיק מעמד 300 מעלות, או אפילו יותר. יש פולימרים שב-60 מעלות כבר מתים. אין פה... יותר אני התכוונתי למעגלים האלקטרוניים שאתה... האלקטרוניקה האקטיבית, המעגלים שאני מכיר מחזיקים עד 100 מעלות, ב-125 מעלות. אני לא זוכר, אני לא ראיתי מספרים מתחת למינוס 25. לא ראיתי מספרים מתחת לזה. יותר הבעיה זה החום, אני מציע שנעצור פה השעה 8 וניר יעלה וייתן את ההרצאה שלו.